Wow. I'm sorry, I forgot to go to your house. It was the rabbi's house. Well, the rabbi's house anyway. We missed you, we missed you. Well, I missed myself. Chilik, I've got to call people up, I need a little more gishtu. See what that means? Now that you're gonna be eventually, you're gonna be grandfather. Eventually, don't worry. As soon as you're getting older. We are sitting up to the same minute, so the Lord may God raise our love and answer we. Yeah, on Adam, the first of all, I'm gonna be shadow, then we was out the boat, we show up. It's way long enough, you'd be a great grandfather. But it's your level, there are women for the other, you know, go over. One step at a time. Amen. Amen. I call Abu Ghada Lailonu, no khabu la dara. In Khan Kohen. Yamod. Whatever. Or. Father of the bride. Whatever. Father of the bride. Eli ben Mordechai. Eli ben Mordechai. Bechavod. Halevi. Halevi, bechavod. Bimkom Kohen. Bimkom Kohen. Baruch Hashem Zadar Olam Ozer V'Gzichato V'Atem Adem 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 That's a long one. Oh yeah, I got. Barhu et Adonai Hamavarach. Baruch Ata Adonai Eloheinu Melech Haolam Asher Bacharbanu Mikol Hamim Ben Atan Lanu Et Torato Baruch Ata Adonai Noteinu Torah. Amen. Boy, I got to smile on. And I'm exposing my love. Who's my dam? Was it was it a motom? Was your mother the noyalo? Laho. Laho. אתה ברית ודחסת, אשר נשבע לאבותךו, ואהבךו, וברוככו, וברככו, והרבכו, וברכברי בטנכו, וברכותךו, דגונכו, ותירושכו, ויסורכו, שגר על אופכו, ואשדר את זונכו, על הו אדומו, אשר נשבע לאבותכו, לא תתלוף. ברוך דהיה מכל העמים, לא יהיה בך, חוגר ואגורו, ובבהמתכו. לא יהיה בך. Ogor vagoro. No, back up. One word. Lecha. Lo ye becho. Ogor vagoro. Ube beham techo. Vezir adenoy mimecho. Kol holi. Vechol maddoi misraim. Horoim. Asher yodato. Lo yasimom boch. Und donom bechol tzonacho Bochalto et kolo amim Etcher adnu elu achonot endoch Lo tochu senecho aleham Velo da'avodat aleleha eloheham Ki mugishu lo Ki domar bilbo bechol הג'וים פועל לממני איך אוכל
לאור ראשון, לא תראו מהם, זוכר תזכור, את אשר עושו אדנו אלו החום, לפרעו ולכל מסרויים, המסות הגדולו אשר ראו עינכו, ועודת והמובדים, והיו לחזוק וזרו הנטויו, אשר עושי אחו אדנו אלו החו, כן יעשי אדנו אלו החו, אלו החו, לכל הועמים אשר אתו יורה מפניהם, וגם את הסרעו ישלח, אדנו אלו החו בו, עד עבוד, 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 הנשורים והנסתורים מפה נחום, לא תערוס מפניהם, כי אדנו אלו אחו בגיר באחו, אל ג'ודול ונרום. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורה את אמת בחיי עולם נתתה בתוכנו. ברוך אתה ה' אלוהינו תורה. אמן. חג וברוך, מזל טוב, הרבה בריאות, הרבה שמחות, הרבה אושר, הרבה נחת. יוסף יצחק? בן? בן? הרב מאיר שמחה. הרב מאיר שמחה. ברוך הוא עשה דינאי המבירה. ברוך אתה דינאי אלוהינו מלך העולם, שבחמון מכל העמים ונעזר לנו שתי רצוי. ברוך אתה דינאי נעשינו תורה. אמן. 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 ונושל אדנו אלוה חוד הג'וים הועל, מפונה חומת מעוד. לא תאכל כלות המהר, פן תרבעו לכו חיית הסודה, ונתונום, אדנו לכו לפונכו, ואומם מהומדדו לו עד הישום אדום, ונותן מלכיהם ביודכו, והאבדתו את שמום מתחת השומויים, לא יתייצב איש בפונחו, עד איש מדחו אדום. פסילי אלוהיהם, אלוהיהם, תשרפון בואש, לא תחמוד כסף וזהוב עליהם, ולא גחתו לו. פן תפוגש בו, כי תועבת אדנו אלוהכו, ולא תעביתו אבו אל ביתכו, והוא איתו חירם כמוהו, שגסת שגסנו, ותעבת תעבנו, כי חירם היא. חירם הוא. כל המצווה אשר עונכם הסבכו היום תשמרו לעזוז למענתם, תשמרון לעזוז למענתם, תשמרון לעזוז. כל המצווה אשר עונכם הסבכו היום תשמרון לעשות למען תחיו ורביתם, תחיון למען תחיון ורביתם, ובו תמיד ישנם את האורס
אז נשמעת עיני לאבותיכם, וזוכרתו את כל הדרך, אשר הוליכך אדוני אלוהיך. זה 40 שנה במדבר, למען ענותך, לנסותך, להודעת את אשר בלבבך. את אשר בלבבך, התשמור מצוותו, אם לא. ויענך. מצוותיו, אם לא. מצוותיו. אם לא. מצוותיו, אם לא. לא יענך. לא, ויענך. וירעיבך. ויאכילך את המון. אשר לא יודעתו. ולא יודעון אבותך. למען הודיעך, כי לא על הלחם לבדו יחיה אדם, כי על כל מוצב פי אדנו יחיה אדם. ברוך אתה אדוני, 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 שאין התורה. חזק וברוך. שים לו דחול, ובולתו מעולכו, ורק דחול ובוסגו, זה 40 שונו, ויודעתו אם לבו בכו, כי כאשר יסר איש את בנו, אדנו אלוהיכו מייסר הכו. ושאומר דו את נשפת אדנוי אלוהיכו לא לחת בדרוכו ולראותו כי אדנוי אלוהיכו מביאכו על ארץ טובו ארץ נחלי מים עיונות ותהומות יוצאים בבקעו ובהר ארץ חיטה ושערה, וג'פנות אינו ברימון, ארץ זית שמן ודבש. ארץ אשר לו במסכנות תאכל בו לחם, לחם, לא תחסר כל בו. ארץ אשר עוונה ברזל ומחרורה תחשוב נחושת ואוכלתו בשבועתו וברכתו את אדוני אלוהיך על הורס הטבע אשר נותן לו Good job.
katar nay o hina mel kholam asher nasavana toras mes kai elonam do tabas o keno bro katar nay o sina amen در بیت قدس مهربا آدم ها دوبرا خراته ممنخ من خوده بس فابرکانه بگاره میشه حی خن و بیامه خن و حی دخل و اسرائیل با گلا و بزمان گاره به رو آمین یه شم ربا مبارخ لعالمون آلو برمان یاد بارد کشتا بخ بیت بار بیت رمان بیت نسه بیت دار بیت الله بیت حلال شم ده گوچا بری خو لیلا مکو برخات و شرات و زبات و نخمات و دامران با علما و امرو آمین Bir habe sin aber ich sag euch mir habe ich so leg mit wir leben so habe ich wie schock bin rache so habe ich wie schock mit sarab ja sie beim khayesh shtara khayesh shtara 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 ja so ich hab ben hinder mehr sim hab ben hinder ja jakob ben shifra oh you did yes chaish mol ben khir mit khayl yes